הנה הוא מפעיל, תיזהר. מה זה, המים הם לא באים? לוקח להם זמן? Братан, я перезвоню, я занят. Бай. אבל המים עוברים עכשיו? כן? לא עולה מים. לא עולה מים? לא. אז הוא השתחרר אצלו? כן. מה קורה? הנה, עכשיו המים הגיעו. תגיד, המים יוצאים למטה? המים יוצאים למטה? אין מים, אז אין מים. הוא לא מקבל מים פה בכלל, הצינור. מי? הצינור, הוא לא מקבל מים. כולו רועד, כולו מים. כן? כן. כן, אבל אתה צודק. נו, אז איפה הולכים המים? אולי לביוב. אתה בטוח? יכול להיות, בטח. לא בא אליהם מים. זהו, והוא השתחרר? שנייה. בסדר? רגע. רגע! רגע! כן, זהו, השתחרר הכל. באמת? כן. בסדר! כן. לאן הולך המים? לא יודע, אולי לביוב. אולי לביוב הוא הולך המים! באמת, זה העניין, איפה הולך המים פה? לביוב. טוב, אוקיי, קח הרבה את זה.